שלום לכולם, בואו נלמד לנגן את השיר של עדן חסון, נוריד את החולצה. רק לפני שנתחיל, אמרו לי להזכיר לכם, תלחצו סאבסקרייב על הכפתור האדום, תירשמו כמנויים לערוץ, תעזרו לערוץ להגיע לכמה שיותר אוזניים, לקבל יותר חשיפה, ובשביל זה צריך כמה שיותר עוקבים. אז תודה רבה לכם שאתם תורמים למאמץ. ועכשיו בואו נדבר על השיר. השיר נורא נורא פשוט, בעצם יש לנו ארבעה אקורדים שחוזרים על עצמם כל השיר. מתחילים ב-CM, דו מינור. עוברים ל-F מינור. עכשיו שימו לב לצורה, אני מנגן את זה בצורה כמו של אקורד DM, רק שבשריג השלישי במיטה הרביעי יש לי את הצליל פא, ואז אני ממשיך עם הצורה, אז זה בעצם נותן לי את אקורד F מינור, פא מינור. מי שלא יודע לנגן את האקורדים המשולשים, מז'ור ומינור, על כל צוואר הגיטר, יש לי סרטון שמסביר בדיוק את זה, איך הגיטרה עובדת באופן יחסי, משפחות וצורות של אקורדים, אז שווה לצפות בזה, זה יעזור לכם לקדם את הנגינה מאוד ולהכיר את כל צוואר הגיטרה. אז דו מינור, שהולך ל-F מינור, שהולך ל-לה במול, שהולך ל-G7, וזה פשוט חוזר על עצמו כל השיר. שימו לב לפריטה, מיתר בס, ואז שלושת המיתרים הגבוהים. זה כל השיר. עכשיו אתם יכולים לנגן את זה בכל צורה שנוח לכם, פשוט אם אתם רוצים לדייק כמו הצלילים בשיר, אז אתם צריכים לנגן כמו שאני מנגן את זה כאן, אבל אפשר לנגן גם ככה. עכשיו בואו נעשה גרסה עם אקורדים קלים למתחילים. אז אני פשוט לוקח את הכל, מדמיין שפה היה לי איזשהו קאפו בשריג השלישי, ופשוט מתיירס לזה כאל AM שהולך ל-DM, שהולך ל-F, שהולך ל-E7. אז זה כל מה שאני עושה, אז אני מנגן AM שהולך ל-DM, שהולך ל-F, שהולך ל-E7. אז זה כל העניין שאפשר פשוט. לא מצליחים לנגן F עם ברי עם הגשר, אתם ממש ממש בתחילת דרככם כגיטריסטים, ממש לא בעיה. או שתנגנו F עם ברי קטן, או שתנגנו F major 7, גם יכול לעבוד. אז זהו, זה כל השיר, מקווה שעזרתי לכם. שוב אני ממש מבקש, תעזרו לערוץ להצליח, תלחצו עוקב, תשלחו את הערוץ, את הסרטונים שלו לחברים שלכם שמנגנים, חברים שאתם רוצים שינגנו לכם שירים. ואם יש לכם בקשות לשירים או משהו לא ברור, אתם יכולים לכתוב לי בתגובות, אני אשתדל לענות לכם כמה שיותר מהר. אז זהו, שיהיה לכולם בהצלחה, והכי חשוב, שתמשיכו לנגן, נתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי.